אנשים פוסט-טראומטיים, הרבה פעמים הדברים סגורים במעין קליפה קשה ואהבה, ואתה לא יכול לגוע בזה. האדם גם נמנע מכל שיחה עקיפה שיכולה להוליך לזיכרונות המרחיבים. האקסטזי על ידי הפעולה המעוררת שלו כנראה יוצר איזה מעקפים או מתגבר על הדיכוי של המערכות האלה. ואולי נצליח להוכיח שגם לסמים בעלי פוטנציאל ודימוי כל כך שלילי, יש אפקטים שיכולים לעזור לאנשים. If you can think of consciousness on a continuum, that this person's consciousness then expands. I make it clear to my patients that the treatment I offer involves reliving the inferno of their trauma of decades ago, with a difference. This time, if they consent to the process, they will have a chance to free themselves from the prison of their memory, and it is only possible when patients sufficiently trust both the therapy and the therapist. There is no hope. There is only chaos and evolution. עם כל האנשים שבעולם ייתנו פתאום ידיים, שרשרת ענקית של אנשים מכאן ועד מחר. לא קיבלנו את גלנו. עם כל המטוסים של העולם יבריאו לשמיים. לא קיבלנו את גלנו. ויפיצו מסרים טובים של טוב ואהבה. אם הכל יצא וכשנוצר נשפץ סבון ומים, לא יהיה קיפוח וגם לא